הפוליטיקאים שלנו לא באמת עובדים בלנהל את העסק, הם הרבה יותר מדי עסוקים בלהיות פוליטיקאים. אני לא כופר בתיאור המצב הזה. יש איתו רק בעיה אחת קטנה. כל האפשרויות האחרות הן התקפה ישירה על הרעיון הדמוקרטי. כן, יש פוליטיקאים טיפשים. יש פוליטיקאים חסרי יכולת. יש פוליטיקאים חסרי עמוד שדרה וחלשים, אבל מה לעשות? ככה עובדת הדמוקרטיה. זה מה שאמרו לנו ג'ון סטיוארט מיל ואדמונד ברק. אם הציבור בחר בהם, הם אלה שנבחרו. הנה דוגמה אחת, לא ידועה במיוחד, לא מתוקשרת במיוחד. בג"ץ מספר 839706, וסר נגד שר הביטחון. בבג"ץ הזה פוסקת נשיאת בית המשפט העליון, דורית בייניש, שהיא מחייבת את המדינה למגן את מוסדות החינוך ביישובי עוטף עזה בשיטה הקרויה המיגון המלא, ולא בשיטת המרחבים המוגנים כמו שקבע הממשלה. טכנית מדובר ב-800 מבנים בעוטף עזה, שבית המשפט הורה למדינה לבנות להם גג מוגן בגלל הקסאמים. זה נשמע הדבר הכי הגיוני בעולם. מדובר בגני ילדים ובבתי ספר, ואם ייפול עליהם קסאם חס וחלילה ולא יהיה להם גג מוגן, ילדים עלולים להיפצע ולמות. איך אפשר בכלל לא לפסוק כך? אני לא אומר שזה נכון או לא נכון, אני רק רוצה להסב את תשומת לבכם לעובדה אחת. הפסיקה הזו מתערבת באופן ישיר בשני נושאים. בתפיסת הביטחון של מדינת ישראל ובתקציב מדינת ישראל. בית המשפט אמר בעצם, קחו כסף מתקציב המדינה. תעבירו אותו ממה שנראה לכם חשוב למה שנראה לנו חשוב. אנחנו לא יודעים מה תכננתם לעשות איתו. אבל אנחנו כן יודעים להגיד לכם מה הדבר הכי נכון שצריך לעשות איתו. אנחנו יודעים מה צריך להיות סדר העדיפויות. עכשיו בואו נניח רק לרגע שהמדינה הייתה טיפה יותר לעומתית. מה הייתה יכולה להגיד? הייתה יכולה להגיד, אין בעיה, אנחנו ניקח את הכסף שתכננו להוציא על תרופות מצילות חיים לחולי סרטן. או את הכסף שתכננו להוציא על תיקון כבישים אדומים שגורמים על הרבה יותר הרוגים בשנה מאשר הקסאמים, ונעביר אותו למיגון גגות בעוטף עזה. מה לעשות? אין ברירה. בג"ץ הכריח אותנו. המדינה לא עשתה את זה כמובן, וגם לא ניסתה להתמודד עם המחשבה המקופלת מאחורי הפסיקה. מחשבה שאומרת, הפוליטיקאים האלה מבזבזים את כספי המדינה על שטויות. זה כספו של הציבור. ואסור לבזבז אותו על האינטרסים הצרים של אנשים שצריכים להיבחר מחדש בטווחי זמן קצרים הרבה יותר ממה שפועלת הכלכלה. ולפיכך הרי האנשים האלה מעדיפים תמיד לעשות החלטות פופולריות וקיצרות טווח, במקום לחשוב מה באמת טוב לאזרחי ישראל ולכלכלת ישראל. אני מקווה שהרעיון הזה לא משכנע אתכם יותר מדי. מפני שאחד מעיקרי המדיניות שלי ושל יש עתיד הוא הניסיון להחזיר למדינה את ריבונותה. למעשה החזון היסודי הזה, שובה של הריבונות הישראלית, הוא החוט המקשר בין כל הפעילויות שלנו. הממשלה צריכה לקבוע סדרי עדיפויות. והממשלה צריכה לקבוע את תמהיל המיסים. ולהחליט מה הכיוון של המשק ומה תפיסת הביטחון שלו. אין אף גוף אחר שרשאי או יכול לעשות את זה, לא אם אנחנו רוצים לחיות בדמוקרטיה אמיתית שהיא לא רק פלורליסטית, אלא גם מתפקדת.